שלום, אני בעסקי הקמעונאות ששמונה שנים אחרונות, בשנתיים האחרונות אני מנהל סניף של אלף מטר עם ארבעים עובדים. לגבי מה שדיברת על ההשכלה שלך אישית, רציתי לדעת עד כמה, אני רואה את עצמי בעתיד בקמעונאות, רציתי לדעת עד כמה אתה רואה השכלה כנגד הקמעונאות שצריך ללמוד את זה, או שאתה אומר, כמו שאמרת, כאילו להטיב עם הצרכן ואת המונופול שאתה הלכת. קודם כל חובה ללמוד. אם הייתי יכול ללמוד הייתי לומד. ברגע שאתה מחבר גם תיאורטי וגם מעשי, ההצלחה שלך יכולה להיות הרבה יותר גדולה ואתה יכול להתפתח ולהשיג יותר uh, דברים. לימודים זה דבר חשוב וצריך ללמוד. ככה אני חושב בסופו של דבר.